בדרך כזו או אחרת. השיר הבא, אמרי לי, נכון? כן. השיר הבא הוא של מלחינים, חוץ ממוצרט כולם מלחינים איטלקיים, מאת קצ'יני, שהוא המלחין המוקדם ביותר בתוכנית הזאת. השיר נקרא אמרילי מיאבלה, אמרילי יפתי, אמרילי זאת אישה. והשיר הזה, בניגוד לשירים הקודמים, ששם זה הכל שאלה, פה זה מאוד ברור. יש מישהו שמאוד מאוהב בגברת בשם אמרילי, והוא אומר לה, את לא מאמינה לי, את לא מאמינה לי שאני אוהב אותך, תפתחי לי את הלב ותראי שזה כתוב בתוך, תפתחי לי את החזה ותראי שזה כתוב בתוך הלב. אפשר היה לחשוב שזה פאדו ספרדי או איזה שיר דיכאון של איזה זמר מזרחי, כאילו הם רק מתייחסים למילים. אז פה יש אהבה ברורה, ועד כדי נכונות למות כדי להוכיח את האהבה. יש שיר בישיבה.